בני משפחות יקרות ותושבי העיר, ביום זיכרון זה אנו מעלים את זכרם של 23,169 חללי צה"ל וכוחות הביטחון ושל 2,495 אזרחים שנהרגו בפעילויות איבה. זהו מחיר כבד מנשוא. אתן, משפחות יקרות, איבדתן את היקר לכן מכל, את יקיריכם אשר נרצחו בידי מרצחים שפלים, שאכזריותם ושנאתם אינה יודעת שובע. הדעת בקושי יכולה לתפוס מוות בקרב, אך יותר מכך, הלב מסרב לעכל מוות במרכזי ערים, באוטובוסים, ברחובות. מותם של אלה החפים מפשע, גברים, נשים וטף, שלא עשו רע מימיהם, יקיריכם שיצאו מבתיהם ולא שבו. אנו עם שאינו חפץ במלחמות ובעימותים. איננו מחנכים את ילדינו לשנוא ולהרוג. קדושת חיי אדם, כל אדם, היא ערך יסוד בזהותנו היהודית, והיא ערך יסוד בדמוקרטיה הישראלית. גם היום בשעת כאבנו, אנו מושיטים לשכננו יד לשלום, שלום הוגן המבוסס על ביטחון וכבוד הדדי. אמש והבוקר הייתי כמדי שנה באירועים שונים לרגל יום הזיכרון המתקיימים בעיר. ראיתי את תושביה השונים של רעננה מתאחדים ומחפשים זה את חברתו של זה, שרים יחדיו, כואבים יחדיו. מראות אלה הם הוכחה מתחדשת מדי שנה בחוזקו ועוצמתו הערכית של העם. לא ניתן לשבור את עמנו כל עוד הוא מאוחד. אומרים שהזמן מרפא הכל, אבל זה איננו נכון. השנים חולפות והכאב נשאר. בעמדנו כאן ליד קברי יקיריכם, העם כולו עומד סביבכם, עומד בדממה, מרכין ראש ומאמץ לליבו את החללים ומשפחותיהם. היום כולנו משפחה אחת גדולה, כי עמנו למוד הסבל יודע שבזכות המתים אנו חיים. משפחות יקרות, ראש העיר, חברי מועצת העיר וכל תושבי רעננה מחבקים אתכם היום, שלא תדעו עוד צער ושנזכה לראות ימים רבים של ביטחון ושלום במהרה בימינו. יהי זכרם של חללי צה"ל וחללי פעולות האיבה והטרור חקוק בליבנו לעד. תהא נשמתם צרורה בצרור החיים.